מה קורה אנשים? כאן טייני עמרי ובר, והיום אנחנו נעשה... כן, פאני מומנטס ראשון לערוץ. אני לא יודע איך לדבר. כן, אנחנו שמים עלינו ארמור בהתחלה ואסור לנו להוריד אותו. קיצור, אתה יכול... יותר טוב. זה כאילו הצ'אלנג' שלנו. אז יאללה, אינטרו ומתחילים. חזרנו לראונד השני, אחרי שבר היה אמור לא לנצח, אבל הוא ניצח. זו פעם ראשונה שאמרתי את המשפט הזה. אני לא שם שום ארמור כי קיבלתי ארמור קקי. לא, שמתי את הארמור, אני לא מאמין. פאק. אני זורק את הצ'ספליט הזאת. אין לי אפילו סורד, בן אדם. אין לי משהו להביא לו. יש לי סורד אבל... אני אצא מטומטם ואני אעשה ככה. אני אעשה פיקקסים... זה לא עובד. טוב. טוב. וחשבתי שהכל אפשרי. לקחתי אנבין אחד. טוב, בוא ננסה להרוג את האנשים. רגע, יש לך... לא, אז כך, תכין לך וודן סורד. לא רוצה. Something like pros. Exactly. Let's do it. וואו, דודי, איי, לא. לא. די. הרגתי בחורה, אני לא מאמין. עומרי. מה אתה מבוס לבונות זה חוצפן? יאללה. אני לא מאמין, לקחתי ארמור. וואי, איזה סתום, לקחת ארמורר. זה טוב. יופי. שמעתי טינטי. מה אתה עושה, סתום? אז כן חברים, מקריאו לי שנהנתם, כי אנחנו פחות, כי אנחנו שתי חמורים שלא יודעים פשוט לעמוד בצ'אלנג'ים, אז יאללה, ננסה לעמוד בצ'אלנג' הבא.